נולוש. הולכת לך כל כך מהר, רצה. אוי, נולוש. איפה אתה הולך? זה של אבא, נכון? זה של אבא? של מי התיק הזה? של אבא? איפה העגלה שלך? בואי נלך לעגלה שלך, אוקיי? נולו, תני לי יד ונלך לעגלה שלך. בואי זיסה. את רוצה שנלך לעגלה שלך? נולה, נולה. נולה, תסתכלי על דליה מותק. תסתכלי חמודה. איפה העגלה שלך? שנלך לקחת את העגלה? בואי נלך לקחת את העגלה. היי, תני לי ידי. בואי נלך לקחת את העגלה. אוקיי? נולו. בואי נלך לקחת את העגלה. בואי נלך לקחת את העגלה. לא את זאת. את העגלה העגלה שלך, הקטנטונת, בשביל הבובות שלך. את לא רוצה? תשימי את המשקפיים האלה, תלבישי לך את המשקפיים. אוקיי? הנה, קחי. נו, שימי את המשקפיים. לא רוצה? תסתכלי.